אלדד. צריך להגיד את האמת, לקחו את עילת הסבירות, לא ביטלו אותה, צמצמו אותה, עדיין בחוק יסוד השפיטה, בסעיף 15ג, בית המשפט העליון יכול להתערב תמיד בכל החלטת ממשלה וכנסת ושר, כשהוא חושב שזה צודק. לקחו את העילה הזאת, שאהרון ברק אמר, זה כלום, זה פסיק, אפשר להעביר את זה מהעולם, אני מסכים לזה. לקחו את הדבר הזה עם כסף עצום, עם עשרות מיליונים, גייסו ראשי ממשלה לשעבר, רמטכ"לים לשעבר, חלק תמכו בזה, חלק גמגמו ששאלו אותם, מפקד חיל אוויר לשעבר, וניסו לפרק את צה"ל. ניסו להגיד לממשלה, אם אתם תעיזו להעביר חוק בכנסת, ברוב שיש לכם, למרות שהוא חוק לא חשוב, ולמרות שהוא חוק שולי, ולמרות שהוא חוק לא מהותי, ולמרות שיש עילות חדשות, אנחנו מודיעים לכם שאנחנו נפקיר את כל אזרחי ישראל. נפקיר אותם לחיזבאללה, לחמאס, לכל מי שיורה על ישראל. וזה היה הרגע שהממשלה הייתה צריכה לנהוג במעשה בן גוריון, וטוב שהיא עשתה את זה. וזה גם מסר למחאה. בסיבוב הראשון המחאה ניצחה, וזה קצת עלה להם. הם חשבו שהניצחון במאבק הציבורי שלהם, שהוא מותר תמיד, זה ניצחון שאומר, אנחנו מנהלים את הממשלה, אנחנו מנהלים את הכנסת, אנחנו הודיע על מה אנחנו מסכימים, לא מסכימים, התחילו דיבורים על חוזה חדש, על חוקה, על להעיף את הממשלה, על ללכת לבחירות חדשות. אז בסיבוב הזה הכנסת ניצחה, עכשיו נובט הזרע לדבר. עכשיו תשבו לדבר בעצנה לכת. לצד השני יש ניצחון בקלפי ויש לו קייס. אוקיי, אני רק אגיד לכם, רק שתדעו, ואני אומר את זה מידיעה, ואני לא יכול להרחיב עם כל הפרטים הידועים לי, כן, שמי שקיבל רגליים פה קרות בסופו של דבר, זה יאיר לפיד. יאיר לפיד היום היה בדרך לבית הנשיא לחתום על טיוטות שכבר הועברו בין הצדדים. כבר הועברו בין הצדדים, כן, והוא היה בדרך לחתום, הדברים הודלפו, לחצו עליו, והוא קיבל רגליים קרות. בגלל זה הוא לא חתם היום על פשרה. פשרה מאוד מאוד מעניינת. פשרה מאוד מאוד מעניינת. ועדיין יש פה פתח. והכל לטובה. הכל לטובה. עכשיו זה עבר. עכשיו הם הבינו שאנחנו רציניים. ואם הם לא רציניים, אם הם רציניים בעצמם, שיבואו לדבר עכשיו. כן, זימרי. ושוב, יש פה בן אדם שהציג את עצמו כמתווך הוגן. ושאמר שהוא נשיא של כל המדינה ושל כל השבטים. הגיע הזמן שפעם אחת יצחק הרצוג, שיודע לעשות טלפונים ולדבר בקונגרס האמריקאי, יגיד מי אחראי לכך. הוא לא עשה את זה בפעם הראשונה, הוא לא עשה את זה בפעם השנייה, אולי עכשיו הוא יעשה את זה. אוקיי, איתמר, בבקשה. דבר ראשון, אני רק אגיד לך שהמשטרה עצרה את הנהג הדורף. אוקיי. תושב השרון, בשנות ה-20 לחיי. תראה, יש פה שני מישורים. אחד, העברה של החקיקה הזאת. במישור הזה, כמו שכולם, כמאמר הקלישאה של הימים האחרונים, בוא נגיד, ההצבעה פה לא הייתה על עילת הסבירות. ההצבעה הייתה לא רק על המדינה, אלא גם על הבוחרים שתומכים בחקיקה הזאת, והצביעו לממשלה הזאת, שלא מוכנים שיהיה אקדח שמוצמד לרקה שלהם. אני אספר לך כאילו מהמשפחה הקרובה שלי, אוקיי, יש במשפחה הקרובה שלי אנשים למשל שתמכו נגיד בממשלת בנט, כי הם רצו חיבור, והם רצו לפתור את הפלונטר, וכאלה דברים, והם יושבים חודשים ארוכים כבר. שולחים את הילדים שלהם להיות לוחמים, היו לוחמים בעצמם, משלמים מיסים, תורמים למדינה, אפס פשיעה ביישובים שלהם, אפס פשיעה בחברה שלהם, תורמים לחברה הישראלית, והם מסתכלים על הטלוויזיה והם לא מבינים מה קורה. למה יש פה אנשים שמותר להם לעשות את הסרבנות המכוערת הזאת, ולהחזיק את המדינה בת ערובה, והקול שלהם נחשב פחות. אגב, כולם אתמול היו בהפגנה. אוקיי, והם האנשים הכי מתונים שיש. במובן הזה, ההצבעה הזאת הייתה מאוד מאוד חשובה, עם קשר לשמחה או בלי קשר לשמחה. המישור השני הוא העיניים הפקוחות של כולנו. צריך להאמין לצד השני או חלקים בו. אוקיי, החלקים בצד השני היותר קיצוניים, שהם אומרים שהם יפסיקו לשרת. ושהם אומרים שהם רוצים לפגוע בכלכלה הישראלית, יש גם כאלה. שאומרים רופאים שרוצים להשבית בתי חולים, ולפגוע במדינת ישראל, ולהחזיק אותה באזורים הכי רגישים שלה. ולא להיכנע מולם. ובכל זאת, להגיד את מה שאומרים היום כל הפוליטיקאים הימניים, ואני בטוח שכל מי שיושב פה, וגם כל מי שדיברתי איתו מהפגנה, הם אחים שלנו, היד שלנו מושטת, יש עכשיו 3 חודשי פגרה, אף אחד לא מקדם כרגע שום חקיקה, אפילו את עילת הסבירות, אפשר לדבר עליה רטרואקטיבית. תורידו לשנייה אחת
את המספריים, את המגפונים, את האיומים, נשב ונדבר ונראה אם אפשר לפתור. ואפשר לפתור, אבל זה בידיים שלכם, בואו לדבר איתנו. אנחנו לא רוצים שתהיה מדינת הלכה לכפות עליכם שום דבר, תפסיקו להפוך אותנו למפלצות, ובואו נשב נדבר. ואם לא, אז לא. יפה, טוב, בני גנץ, במסגרת תפקידו החסר מודע לזה שהוא באופוזיציה, גם היום דיבר עם כל התנאים שלו, כל היום מציב תנאים. לא, עוד לא ראיתי כזה בן אדם באופוזיציה, כל היום מציב תנאים. כאילו עדיין שר הביטחון, אם לא ראש הממשלה. בואו נראה כתם מהדברים, בבקשה. יומיים לפני תשעה באב, נראה שהמשפט הידוע, שאלה שלא לומדים מההיסטוריה, נידונו לחיות איתה שוב, רלוונטי מאי פעם. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. מי שחושב שהוא ניצח היום, יגלה בקרוב שזו הייתה טעות קשה לכולנו. נעשה הכל כדי להחזיר את הגלגל לאחור ולתקן. זה יקרה. כל מה שעבר כאן יבוטל וימחק מספר החוקים במוקדם או במאוחר. כן, בבקשה. מה, זה אירוע מדהים, הם כל הזמן אומרים את זה. אתה יודע מה, הוא צודק. תראה איזה קטע. בעוד שלוש שנים יהיו בחירות, ויכול להיות מאוד שבני גנץ ינצח בהם, ויכול להיות מאוד אפילו שאחמד טיבי יהיה שר פנים, אם הוא יסכים וכאלה, והם אשכרה יוכלו לשבת כממשלה ולבטל את החוק הזה. תראה איזה אירוע מטורף. אגב, בניגוד לכל מיני אירועים קטנים כאלה, כמו אוסלו, שאת זה אי אפשר היה לבטל. כמו ההתנתקות, שאותה אי אפשר היה לבטל. כמו את הסכם הגז עם לבנון, שאותו אי אפשר היה לבטל. הם שורפים מדינה, הם חוסמים כבישים, הם מפרקים צבא. שוב, לפחות לפי הפייק, כי גם לגבי הצבא יש המון פייק, הם עדיין לא מפרקים צבא. על מה? על משהו שבעוד שלוש שנים גג, אם הממשלה הזאת תסתדר עם עצמה, הם יוכלו לבטל בכוח הבוחר שלהם. בושה וחרפה.